יום השישי, ואכולו השמיים בארץ וכל צבאם, ויאכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, וברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות, סברי מרנן, לחיים! ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, אמן! ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו, ורצה בנו, ובשבת קודשו באהבה וברצון מחילנו, זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, ושבת קודשך באהבה וברצון מחילתנו. ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. אמן. זהו, סיימנו, דודו. רגע. זהו, תשתה לך. נני, אתה נהנה, נני? תודה.